תוריד את המעיל, הוא עושה רעש. תוריד. נציב יום, רפואה שלמה לנורית שולה בת עליזה, מהרה. אמן. הייתי בשושן. ננסה להקיף יותר ויותר סביב המגילה את ההתרחשויות. נבוכדנצר, המלך העריץ, התקדם בזהירות, מוביל לצבאו האדיר בדרכו הארוכה מבבל אל ירושלים. ליבו מפרפר בחשש. הוא זוכר היטב את מה שהראה למפקד שלו לשעבר, הכובש הגדול, סנחריב, מלך אשור, שניסה ברוב גאוותו להסתער עם צבאו החזק, לכבוש את עיר האלוהים. במיליונים מיליונים מיליונים לא קמו בבוקר. מספר ניצולים זעום סב על עקביו בבושת פנים, וכשעבר את הרי ערערת נקטל אף הוא. יש מחלוקת בגמרא כמה נשארו מ-370 מיליון שבאו להילחם עם סנחריב על ירושלים. רב אמר 10, שמואל אמר 9, רבי יהושע בן לוי אמר 14, רבי יוחנן אמר 5, בהם סנחריב ושני בניו נבוכדנצר ונבוזראדן. למה הוא נקטל אצל הרי ערערת? כתוב בסנהדרין צדיק ו', אזל אשכח דפה מתבותא דנוח. אמר היינו אל ההר הבא דשזווה לנוח מתופנה. אמר אי אזל, אי אזי להו גברא ומצלח, מקרב להו לטרן בנוהי קמח. שמעו בנוהי וקטלוהו. היינו דכתיב ויהי הוא משתחווה בית נשרוך אלוהיו, והדר מלך ושרצר בניו הכוהו בחרב. כשהוא הגיע להרי ערערת הוא מצא שם דף אחד מהתיבה, כוונה לוח גדול ארוך, והוא הבין שזה מהתיבה של נוח. אמר זה האלוהים הגדול שהציל את נוח מהמבול. אמר אם אני אלך ואצליח במלחמה אני אקריב לנסרוך האלוהים שלו את שני הבנים שלי. אבל מה לעשות, שני הבנים שמעו אותו אומר שהוא הולך להקריב אותם, אז הם הקריבו אותו. ויהי הוא משתחווה בית נשרוך אלוהיו, והדר מלך זה הבנים שלו, ושרצר בניו הכוהו בחרב. אז נבוכדנצר זוכר את כל זאת, לכן הוא בחשש גדול בדרכו לירושלים, והזיכרונות האלה עופפים את המצביא החדש המתיימר לכבוש את העולם. החשש מפני אלוהי ישראל הרתיע אותו, לפיכך גם לה החלטה בליבו להסתפק בכיבוש העיר ולא את כל הארץ, בלעת עתה לא יחריב אותה וגם לא יגלה את עמה. בוא נלך איזי כמו שאומרים, לא להרגיז את האלוהים הגדול. ירושלים נפרסה לפניו, עיר קדושה, נשלטת בידי מלכים שכל כך הרשיעו, זנחו את תורת אבותם, נהו אחר עבודת אלילים מטופשת,
תוכחות הנביאים נפלו על אוזניים ערלות. התאווה לחומריות גברה על כל שיקול מוסרי, והתוצאות היו בהתאם. וזה היה התרגום המדויק למה שצפו הנביאים. ואחר קרב קצר נכנע יהויקים מלך ירושלים. בנבוכדנצר הכובש הגדול, מלך בבל הוכרז כשליט עליון. היה זה ניצחון מזהיר למלך השאפתן. רק לפני שנה הוא תפס את השלטון בבבל כשמרד במלכות אשור, בה הוא שימש בתפקיד בכיר כסופר אישי של המלך. וכבר בשנה השנייה למלכותו הצליח לכבוש את עיר האלוהים. שנה ראשונה הוא כבש את נינווה, שנה שנייה הוא כבש את יהויקים. חזר לעירו כמנצח, והיועצים עטו סבר פנים חמורות. את מי מינית למלך על ירושלים במקום יהויקים? את יחוניה בנו, בן המלך שמרד בך? הסבור אתה שמכלב רע יצא גור טוב? כך הקשו לו. דבריהם התקבלו. צבא הכיבוש חזר לירושלים, מצור קטן הספיק, יחוניה נכנע והסגיר את עצמו. למרות רשעותו נכנס בפעם האחרונה בחייו להיפרד מבית המקדש, ומשם יצא לשבי דרך השער הצפוני שהונצח על שמו. שער יחוניה זה נקרא. הפעם כבר הרגיש נבוכדנצר ביטחון רב יותר. החשש מן השמיים פחת, והוא מינה את צדקיהו כמלך ירושלים, ואת יחוניה מודח הגלה לבבל, יחד עם רבים מחכמי ישראל ברבבות של אזרחים. אל הגולים הצטרף מרדכי היהודי משבט בנימין, איש הדור פנים מראשי הסנהדרין, נכבד ונישא, מבלי שאיש פקד עליו. הוא העדיף להיות עם אחיו הדבויים שנאלצו ליטול מקל נדודים, והמטרה שלו לתמוך ולעזור לכל נחשל. כאשר התאקלמו היהודים הגולים לנכר, חזר מרדכי שוב לירושלים, וכיאה למידת החסד הטבועה בו, כאשר נודע לו כי נולדה לו אחיינית יתומה, קיבל על עצמו לגדל את התינוקת שזה עתה נולדה, למרות קשיי התקופה. בבראשית רבה ל"ט י"ג כתוב: "ויהי אומנת הדסה היא אסתר". רב אמר בת 40 הייתה, ושמואל אמר בת 80 שנה. רבנן אמרה בת 75, ובמדרש הבא גוריון מובא שמואל אמר בת 70 שנה. והנה, מגלות יחוניה עד שנלקחה אסתר לאחשוורוש עברו 82 שנה. כתוב בשבט המלך אחשוורוש, כשבט המלך אחשוורוש, שהוא ישב וחישב 70 שנה לגלות המלך יהויכין, ב5 שנים של דריווש המדי בכורש הפרסי, ב3 של עצמו, הרי 8, ויש להוסיף לזה 4 שנים שקיבץ בתולות, הרי 82. בהשתה לפי כל הדעות, אסתר נולדה לאחר גלות יחוניה.
בתרגום שני כתב שאסתר גלתה מירושלים, וצריך לומר שגלתה בגלות צדקיה שהייתה 11 שנה לאחר גלות יחוניה, ומרדכי חזר אז לירושלים ולקחה עמו. טוב, התינוקת הזו לא זכתה מימיה לראות את אביה אביחיל בן גרה, גם לא את אמה. 3 חודשים לאחר פטירת האב הוברר כי אשתו הרה. 6 חודשים אחר כך בעת הלידה נפטרה גם האם. התינוקת אסתר היא הדסה, נולדה לתוך יתמות גמורה, אך האלוקים לא עזבה. דודה מרדכי, אחי אביה, שהיה אז כבן 45, נחלץ לאמץ אותה ולגדל אותה כבת. בהגיעה לגיל 3 נשא אותה לאישה, דבר המקובל באותה תקופה. אז קודם כל בואו נבין, המגילה בדף י"ג אומרת, תניא רבי מאיר אומר אסתר שמה. ולמה נקרא שמה הדסה? על שם הצדיקים שנקראו הדסים. רבי יהודה אומר הדסה שמה. ולמה נקרא אסתר? על שם שהייתה מסתרת דבריה. רבי נחמיה אומר הדסה שמה. ולמה נקרא אסתר? שהיו אומות העולם קוראים אותה על שם אסתהר, על שם הלבנה, כי הייתה יפה. בספר יוחסין כתב שמרדכי היה בן 120 שנה בתקופת אחשוורוש. במדרש איתה שלדעת חכמים אסתר הייתה אז בת 75. אז זה מתאים. הוא היה בן 120 והיא בת 75 בזמן אחשוורוש. אמרנו בן כמה הוא היה כשלקח אותה? 45, והיא הייתה בת 3, אז זה יוצא חופף. ואם כן ההפרש של השנים ביניהם הוא 45 שנה. והוא לקח אותה לבת, אל תקרא לבת אלא לבית. ולמה הוא נשא אותה בגיל 3? כיוון שהיה חשש לאיסור ייחוד. ולכן מסתבר שהיא הייתה בת 3 כשנשא אותה, כי מאז מתחיל איסור ייחוד בבנות. ככה היה גם בתימן. היו נושאים בנות קטנות, אבל מסיבה אחרת. כל אלה שהיו יתומות, החוק המוסלמי היה לאסלם אותם, כי אין להם הורים. אז החוק אומר, מי שאין לה הורים, מאסלמים אותה. אז מה היו עושים? היו מחתנים אותם. ואז ממילא לא נוגעים בהם. בינתיים חלו תמורות בעולם. נבוכדנצר האשים את צדקיהו במרידה, עלה שוב על ירושלים, התמקם באנטוכיה שבסוריה, משם שיגר את נבוזרדן כמצביא שנועד להחריב את ירושלים.
העיר והמקדש נשרפו באש, התושבים הובלו לגלות, יחד עמם הוגלה שוב מרדכי. פעם ראשונה הלך ברצונו, פעם שנייה הוגלה. כעבור 26 שנים מת נבוכדנצר, ובנו אוויל מרודח התיישב על כיסאו 23 שנה, ואחריו מלך בלשצר בנו. במדינת פרס השכנה מלך אסטרגיס. בחזונו הוא ייעד את ביתו לנסיך הדור בן מלכים, אך ביתו הפרה את מחשבתו, ובחשאי נישאה לאחד השרים וילדה לו בן. המלך שקצף מאוד גזר להשליך את התינוק למעבה היער, טרף לחיות. אך בשמיים יעדו לתינוק הזה תפקיד חובק עולם, וכלבת פרא הניקה אותו, והעולה למיותם היה תחת חסותה. התינוק שגדל ביערות פרס התפתח לגיבור עשוי ללא חת, ליבו כלב ארי. חבורת רקים ושאר נמלטי חוק הצטרפו אליו, והקים צבא קטן ואיכותי. הסיפור המופלא אודות בין היערות שאומץ על ידי כלבה התפשט, והוא כונה בפי כל כורש כלב בשפה הפרסית. שמעו של מנהיג הכנופיה שהקים לו צבא פרטי הגיע למלך אסטרגיס, שראה בו איום על ממלכתו, בטבעי היה שרצונו להכניעו בטרם התחזק. כוח צבאי נשלח לתופסו, הקרב התלקח במלוא עוזו, ולמרות היתרון המספרי של הצבא המלכותי, ההשגחה העליונה רצתה שכורש יהיה מלך על כל העולם. מה הסיכוי שתינוק שגודל על ידי כלבה יהיה מלך על כל העולם? מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות, זורקים אותו בשביל שימות, השם מחיה אותו, ולא על ידי בני אדם, על ידי כלבה. מזה הוא מקבל עוז ואומץ, עזות. הכלבים עזים, מקבל עזות, יש לו כוח. וחביבי, הוא מנצח את הצבא הפרסי. ובעזות של חיית יער הוא עודף את אנשי החיל, שועט פנימה לעיר הבירה ומדיח את הסבא שלו ממלכותו. למה הוא סבא שלו? כי הוא נולד מהבת של הסבא. שמע גבורתו הגיע למדינה סמוכה, מדי, שהמלך שלה זה דריווש. לימים הוא נקרא דריווש הראשון, והוא היה אז כבן 60, והייתה לו בת יחידה. רעיון הבשיל במוחו, לו יסכים כורש להיות חתני, אעניק לו את כסאי לאחר מותי, וימלוך על 2 מדינות, פורס ומדי. החתונה נערכה בפאר והדר, וכורש מכבד את חמיו מאוד, והלם יעד את כס מלכות מדי שתתאחד בבוא העת עם מלכות פרס בהסכמה, כי כאשר יהיה מלך מעם זה, יהיו שריו ויועציו מהעם השני. ככה כתוב במגילה י"ב, אתנו בהדדה, עשו תנאי ביניהם. אם מינן מלכי מנייכו יפרחה, ואם מנייכו מלכי מינן יפרחה.
אם מכם מלכים, בזמן שאתם מלכים, אצלנו שרים, מתי שאתם שרים, אנחנו מלכים. כאילו זה הולך ומתחלף כל פעם, כמו שעושים פה בממשלה. מחליפים את שר החוץ באמצע הקדנציה. לא עבר זמן, וכורש הנמרץ מתכנן את המהלך הבא. למה נהיה משועבדים למלך בבל? אומר לחמיו, בוא נמרוד בו ונתפוס את המלוכה, אנחנו די חזקים. למה להיות משועבדים? דריווש בחן את הדברים והשיב בחיוב. מתקפה משולבת של שני החילות החלה, הפלישה אל בבל נערכה תחת פיקודו של כורש בליווי צמוד של חותנו. זאת אומרת, כורש ודריווש מנהלים את המלחמה. הפרסיים שעטו קדימה, מדורבנים על ידי מצביעם האמיץ, שערותיהם הארוכות מתנופפות ברוח עם מפלי השומן המסורבל, מראה מטיל אימה כמו דובי יער אחוזי תזזית. אתם זוכרים מה השם של השר שלהם? דוביאל. אך חיל בבל המיומן, עתיר קרבות, שכבש את כל פינות העולם, התעשת במהירות והאשים מלחמה שערה, וחיל מדי ופרס ספג אבדות כבדות ואולץ לסגת בבושת פנים. הצבא המובס התכנס סביב שני מנהיגיו, וכורש מתהלך כה וכה, אחוז שרעפים, חוכך את המשך הצעדים. מובן שאינו רוצה לאבד חייו ושאר צבאו המרוסק, ועליו להימלט במהירות. משום מה נשאר שקוע במחשבות. בלשצר חזר למדינתו שמח וטוב לב, בטוח שחילות מדי ופרס לא יעזו להתקרב לממלכתו לעולם לאחר הפסד זה. בלשצר, להזכירכם, הנכד של נבוכדנצר. לקראת הערב הזמין את מפקדי הצבא למשתה ניצחון, היין נשפך כמים, שרי המדינה הוזמנו לשתות בצוותא עם המלך, והוא הגיר לגרונו 1,000 כוסות של יין מבלי להשתכר. זה מה שהתרברבה ושתי לאחשוורוש. והמלך הגיבור שמר על צלילות דעתו. בזחיחות הדעת חלפה מחשבה מרושעת במוחו. ירמיה הנביא הבטיח ליהודים שישובו לארצם במלאת 70 שנה. היום מלאו 70 שנה לכינון ממלכת בבל, ועדיין לא אירע הדבר. היהודים לא נגאלו, אז כנראה שלא יגאלו לעולם, ולכן אין לי לחשוש מאלוהיהם. זו הייתה מסקנה אומללה. הזחיחות עברה כל גבול, ובהחלטה נמהרת הורה להוציא את כלי המקדש שנלקחו מירושלים על ידי סבו נבוכדנצר, ולהשקות בהם את חייליו. המעשה הזה הקדיש את שאת העוונות, ובעוד השרים מלהגים מתלוצצים, אחזה אותם תדהמה,
יד פלאית צצה מול הנברשת הגדולה ורשמה כתובת מוזרה על הקיר. מנה מנה תקל ופרסי. איש לא ידע לפענח את הכתובת על הקיר. למקום הזעיקו את דניאל הנביא, רק הוא יכול לפתור תעלומה זו. וכך אומר להם דניאל, הכתב אינו מבשר טובות, זלזלת בכלי המקדש, נגזר בשמיים כי מלכותך הסתיימה ותינתן לפרס ומדי. מסיבת ההוללות הפכה לפלצות, המסובים התפזרו, בלשצר נתקף חרדה עמוקה וניסה לשכך אותה בשינה. תוך כדי שהוא נם את שנתו תרופת הסיוטים, קרב אליו בלט 11 איסים, באבחת חרב קרט את ראשו, בחסות הלילה נמלט לעבר מחנה כורש ודריווש. כשהגיע נכנס לתחקיר, מדוע עשית זאת למלכך נשאל? מלכי לשעבר חטא חטא גדול, העז לחלל את כלי בית המקדש. באותו רגע נחרץ גזר דינו בשמיים, פיסת היד נבעט קיצו הקרוב, דניאל פענח את הדבר. רטט אחז בשני המלכים, כורש ודריווש, ברגשי כבוד נעמדו על רגליהם ואמרו, אלוהי ישראל גדול הוא, מאז ומקדם שמענו את שמעו. דריווש נעץ בחתנו מבט רב משמעות, כורש הבין וקרא את מחשבתו והנהן בראשו, וביראת כבוד נשבעו שניהם, הננו נודרים נדר לאלוהי ישראל, אם יעזרנו לכבוש את בבל, נבנה את בית המקדש ונשיב לשם את כלי הקודש שנשדדו משם. מיד לאחר הנדר חש כורש השראה שמימית הקוראת לו לחדש את המלחמה. הספקות צרו, שרידי הצבא נקראו שוב לדגל, וכבר באותו לילה ניתנה פקודה, המתקפה על רפיח, על בבל, חודשה במלוא עוזה. הבבליים שלא ידעו ממות מלכם ניסו להאשים מלחמה שערה, אך ללא הועיל. הפרסים הסתערו כאריות, הביסו והניסו אותם לכל עבר. תוך מסע כיבוש מהיר הגיעו אל עיר הבירה והשתלטו על הארמון. האנדרלמוסיה הייתה גדולה. איש לא הבין מה אירע ולהיכן נעלם בלשצר. נערה בת 12 התרוצצה ברחבי הארמון מבוהלת, מחפשת את אביה המלך בלשצר. בעלתה הסוררת הבחינה במעומעם בדמות עטורה בכתר מלכות ניצבת מולה. היה זה טבעי שתעוט עליו כציפור בחושבה שזה אביה. מאוחר יותר הבינה שנפלה לזרועות דריווש המדי. מה שמך? ושתי. על שאר בני משפחת המלוכה לא חמלו החיילים, הוראה חד משמעית לאבד כל זכר למלכות בבל. הארכיון המלכותי עם כל המסמכים הושמד, המטבע הבבלי נפסל והוצא מחוץ לחוק, סגל הארמון דוברי לשון המלוכה הוצאו להורג. וכך החלה להתקיים נבואת ישעיה הנביא על נבוכדנצר הרשע, ככתוב בישעיה י"ד כ"א, הכינו לבניו מטבח
בעוון אבותם, והכרתתי לבבל שם ושאר ונין ונכד נאום אדוני. וככה התקיים בדיוק כל מה שאמר הנביא ישעיה. בבל ממש הייתה ציורית, בעלת זכיות חמדה, ארמונות פאר אגדיים, מרחביה מטופחים להפליא, והם שבו את ליבו של דריווש. במעמד רב רושם הוא הוכתר כמלך בבל. אוטונומיית מדי ופרס ושאר מדינות האימפריה הופקדו בידי כורש חתנו. שנה אחרי כן מת דריווש והוריש לחתנו את הממלכה העצומה, בבל, פרס ומדי. לא לפני שהוא מזכיר לו לקיים את הנדר לבנות את בית המקדש. כורש אמנם עמד בדיבורו, אישר את בניית בית המקדש והשיב את כלי הקודש, אבל הוא לא התאמץ לעזור ולעודד את הגולים לשוב לארצם. שונאי ישראל, השמאלנים דאז, לא הסכימו למהלך הזה. מכתב בהול נשלח למלך בתזכיר מפורט, הציגו לפניו מצגת שווא רצופה עלילות שקריות בדבר תוכניותיהם של היהודים למרוד בו ולפרוק את עולו. המלך המוסת קיבל את הדברים, בניגוד גמור להבטחתו לנדרו עצר את בניין הבית וימיו לא ארכו. בספר עזרא פרק א' כתוב, ובשנת אחת לכורש מלך פרס, לכלות דבר אדוני מפי ירמיה, העיר אדוני את רוח כורש מלך פרס, ויעבר קול בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור, כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי בכם מכל עמו יהי אלוהיו עמו, ויעל לירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. והמלך כורש הוציא את כלי בית אדוני אשר הוציא נבוכדנצר מירושלים, ויתנם בבית אלוהיו. אז ההתחלה הייתה בסדר, אבל ההמשך. הממלכה הגדולה רעשה. אנשים אצו רצו אחוזי תזזית, לא יאמן. איך ייתכן? איך ייתכן שזה יקרה למצביע מולל משה לעולם? השמועה פשטה כאש בשדה קוצים, המלך כורש נהרג. מערב מתוכנן היטב, הביא למותו באישון לילה. האיש שהכניע את האימפריה של בבל הענקית, ומלך מהודו בדרום מזרח עד כוש, באתיופיה בדרום המערב, ספרד בקצה המערב, וכל אירופה עד הרי השלג והחושך בצפון, הרי האלפים, מצא את מותו ממערב פשוט שהטמינה לו אישה, תלמירה, אלמנת מלך השיטים. לאחר 3 שנות שלטון אימתני על העולם כולו, הושלכה גופתו של המלך כרוטת ראש בין הרי השיטים.
קמבישה, אשר מלך תחת אביו, נטל את נקמתו ממנה וביסס את מלכות פרס על כל העולם, שלא כמנהג אביו, הצר לישראל, ולפיכך גם מלכותו לא ערכה, בתוך דהירה על סוסו נפל על חרבו ונהרג. כל מי שמתעסק עם היהודים ועם בית המקדש, אחריתו קלה. למה היא הרגה אותו תלמירה, אלמנת מלך השיטים? אז בואו נראה קצת מקורות. פה זה כתוב בקיצור, אבל מקורות קצת. בספר הקבלה להראב"ד כתוב, וכך הייתה גאולתם של ישראל. נהרג בלשצר, והומלך על מלכות כסדים דריווש, בן אחשוורוש, מזרע מדי, ומלך שנה אחת ומת, ומלך כורש 3 שנים, ובשנה אחת למולכו העיר השם את רוחו לבנות המקדש, ואחר כך ביטלו. ומלך הוא 3 שנים, בהרגת מלכת השיטים, מפני שהרגו את 2 בניה, ומלכים גדולים היו. ומלך אחריו אחשוורוש 15 שנה ומת, ומלך בנו שילדה אסתר, הוא דריווש והוא ארתחשסט. בשנת 2 למולכו נבנה הבית. בן 7 שנים היה במולכו, במלך 32 שנה. בעלה עליו אלכסנדרוס מוקדון, ויכהו וימיתהו. בשנת 30 לבניין הבית. ותיכרת מלכות פרס, והתחילה מלכות יוון. והנה יוסיפון כתב, שכורש נהרג לאחר 30 שנות מלכות, ואין זו סתירה, כי 30 שנה מלך על פרס, אך על האימפריה הגדולה מלך רק 3 שנים, כמו שמובא בדברי אברבנאל. אמרנו שדריווש וכורש הם התחלקו. דריווש מלך על בבל כשהם כבשו אותה, ובאותו זמן היה 30 שנה מלך על פרס כורש. כשמת דריווש אז הוא מלך 3 שנים נוספות על כל העולם, על פרס, מדי ובבל. ביוסיפון בסוף פרק 3 כתוב, והמלך כורש נאסף אל עמיו, וימלוך קמבישה בנו תחתיו, וילך קמבישה וילכוד את ממלכות שיטימה, יעני השיטים. ואת תלמירה המלכה, זו שהרגה את כורש במערב, הרג אותה בחרב, הבן שלו של כורש, הנקרא קמבישה, וביער את זרע ממלכתה. וילך קמבישה על ממלכות מדי ופרס, וילכוד אותן. וילכוד את דמשק, ואת שריה הרג בחרב, על שמרדו בו. וילך אל ארמיניה, וילחם עם יושבי ומלכה, ויכניעם תחת ממלכתו. ויקח את בניהם לערבון, וימלוך על מצרים וילכדה. ויכנע את כל יושביה, וישימם לעבדים לו בנותני מס.
וימשול עליהם בחוזקה, ויפול פחדו על כל העמים. ופחדו נפל על כל ממלכתו מאוד מאוד, ואבותינו עבדו למלך כורש ולכל מלכי פרס אחריו עבודה מתוקה, כי לא הרעו להם ולא לחצו אותם, ואומנם עזרום בכסף ובזהב ובחיטים ובשעורים ובשמן וביין ובאלים ובעתודים דבר שנה בשנה. קמבישה זה בספר יוחסין מאמר שישי. קמבישה בן המלך כורש בשנת תרע מלך 8 שנים ועשה רע לישראל. ובזה הזמן היה אולפירנוס השר של קמבישה, והוא בא להשחית לישראל. ומי הרגה אותו? יהודית. וזה קמבישה לקח למלך מצרים בשנה ה5 למלכותו, ויהודית בשנת תרע הרגה לאוליפרנוס. בסדר הדורות, בחלק ימות עולם 1004, 1003 שצ"ב, כתוב שקמבישה היה רשע, רע, אכזר ואיש משחית, והרג את אחיו, איש צדיק, באחותו, ונפל מסוסו על חרבו, ומת בשנה ה6 למלכותו. עד כאן. ממשיכים. 7 גדולי המלכות, נציגי העם המדי, התכנסו לדיון חירום. המלך קמבישה, בנו של כורש הגדול, מת באופן טרגי בנופלו מסוסו על חרבו החדה. הממלכה זקוקה בדחיפות למלך חזק שינהיג את האימפריה הענקית. האווירה מתוחה. השרים כססו ציפורניים בציפייה לניצול המצב לשיפור מעמדם. עכשיו תראו איך זה עובד בפוליטיקה העולמית, לא היום רק, כל הזמן. ממש כמו היום, אז. ממש כמו אז, היום. The same thing. ראש השרים נטל את רשות הדיבור. לצערנו הרב, הוד רוממות מלכנו מת, ולא הניח יורש מתאים לשבט על כס ממלכתנו המפוארת. כידוע, מאז שהתאחדו ממלכות מדי ופרס, התקבל חוק המסדיר את שלטון הממלכה המאוחדת. מלכי האימפריה יתמנו לסירוגין, בראשונה מלך מדי, אחר כך מלך פרסי, בתנאי שהמלך מת במיתה טבעית. אך אם לא סיים את מלכותו באופן טבעי, כמו במקרה של לפנינו, שהמלך נהרג ללא עיתו, אז לכן לא תסור המלוכה מעמו, רק אם זה מיתה טבעית. ואכן כאשר נהרג כורש הפרסי, מלך אחריו קמבישה בנו. למה הוא נהרג ממערב? זה לא מיתה טבעית. אז לכן ממשיך הבן. ועתה גם קמבישה נהרג במיתה לא טבעית. הוא נפל מהסוס, זה לא טבעי, על החרב באמת. אלא זאת, מכוח ההסכם האמור, ראוי שימלוך אחריו שוב מלך ממוצא פרסי. מובן מאליו כי מעת המועמד למלכות באימפריה הענקית כשלנו,
נדרשים שילוב של תכונות מנוגדות. תכונת תקיפות משולבת ברוך, עליו להתאהב על המוני העם, ובמקביל הוא גם צריך להטיל מרותו על בני לאומים שונים ברחבי האימפריה. מתוקף אחריותי גיששתי ותרתי אחרי מועמד מתאים, אך לצערי גם לאחר חיפוש מייגע חובק ארצות עולם לא מצאתי באומה הפרסית אדם מזרע המלוכה מתאים לעניין זה. הדובר נשם נשימה ארוכה, מביט בעיניים בנאספים, ובלחישה מרשימה אומר, לפיכך דעתי, הפעם עלינו לחרוג מהמקובל ולמנות באופן חד פעמי, מאז התחיל החד פעמי, מלך מהעם המדי. שם מצאתי מועמד מתאים. היועצים נעצו מבטים, משהו הטריד אותם, הם מחכים לאיזה הבטחה שתניח את דעתם. ראש השרים קרא את המחשבות, עליו לשדר מסר מרגיע, ואחרי שהות קלה הוסיף בקול דרמטי רמז רב משמעות. גלוי לכל יודעי החוקה. הייתה להם חוקה שם, מה שאין בישראל. כי בהסכם הנ"ל נקבע, כאשר ימלוך מלך מדי, יהיו 7 גדולי המלכות פרסיים, וכן להפך. אם מכם יהיו מלכי, מאצלנו יהיו היפרחי. מובן, כאשר אנו בני מדי נמנה מלך מדי, נצטרך לפנות את מקומנו לטובת 7 אחרים מהפרסיים. ראש השרים הגביר את קולו. בכל זאת מוכן אני להקריב את משרתי הרוממה לתועלת האומה. סיים בהצהרה שועלית חסרת כיסוי כדרכם של אנשי השררה, כמו אלה שאמרו עכשיו אחרי 7 באוקטובר אנחנו לוקחים אחריות, והמשיכו. הצהרה שועלית חסרת כיסוי. אם אתה לוקח אחריות על הרצח שנעשה והטבח, תתפטר. הוא לוקח אחריות. מה האחריות? מילים. לוקח אחריות וממשיך. ולא רק ממשיך, עוד ממנה אחרים בדמותו, בצלמו, שימשיכו. טרם סילוקו מן הצבא אחר ועדת חקירה, שגם היא תהיה מחרבשה. תרשמו לפניכם מה שאני אומר. אז ראש השרים הגביר את קולו ואמר, בכל זאת מוכן אני להקריב את משרתי הרוממה למען תועלת האומה. וכך סיים בהצהרה שועלית חסרת כיסוי כדרכם של אנשי השררה. חבריו הביטו בו, מבינים היטב את התועלת של האומה שהוא מדבר, שצופנת טובות הנאה אישיות בקנה מידה מלכותי רב כיד המלך. השרים האלה גם רופדו לפני כן במקדמות שלמונים רבים, לפני הכינוס, כבר שיחדו אותם, והם מיד צידדו בעמדה שהוא אמר. לכולם היה ברור שהמועמד הוא אחשוורוש, הבן של דריווש הגדול, שפיזר הון לשחד את 7 הראשים ושאר בעלי ההשפעה.
מי לדעתך ראוי למשרה רמה זו? זרקו לו שאלה בהתממות מעושה, כאילו הם לא יודעים במה מדובר, כשהכל סגור בחדרי חדרים. כמו שהיועמ"שית מזמינה את מי שהיא רוצה כדי שימשיך בתפקיד כזה ואחר וכו'. אז כפי שהקדמתי, הוא אומר, מאחר וגם לאחר סריקה יסודית בין צאצאי שושלת הממלכה הפרסית לא הצלחתי לאתר אדם ההגון לתפקיד זה, ממש כמו ברק שאמר שהוא לא מצא מרוקאי מתאים להיות שופט. לא מצא. בכל המרוקאים, הוא עבר על כל המרוקאים, על כל עורכי הדין המרוקאים. הוא לא מצא אחד שראוי להיות שופט עליון. אז גם הוא פה, הוא חיפש ולא מצא בכל הפרסים. מיליונים, עבר אחד ממש, סקירה, עשה סקירה. לכן הפניתי את מאמציי לארץ מדי, ושם מצאתי איש מזרע המלכות, הולם את כל הנתונים. רק דבר אחד, הוא לא פרסי. אבל לכורח הנסיבות, סבורני שעלינו להתעלם מהפרט הזה. ראש השרים השתהה שוב לפני שהטיל לחלל האוויר את שם האיש המומלץ. ברצוני להמליץ באופן חד משמעי, כשאומרים חד משמעי, כמו שאנשים אומרים היום, כולם תמימי דעים שביבי הוא זה וזה וזה, כולם תמימי, כל אחד מדבר בשם כולם תמימי דעים. ברצוני להמליץ באופן חד משמעי על איש מזרע המלכות, בנו של המלך דריווש, שמו אחשוורוש, כשם סבו, אביו של דריווש. לא רק זאת, מלבד זאת שהוא עצמו צאצא ישיר למלך, הרי גם אשתו היא בת מלכים מיוחסת, הלוא היא ושתי, ביתו של בלשצר, המלך הבבלי האחרון. הוא מוסיף את זה כמגלה סוד. זאת אומרת, יש לנו פה מלך ומלכה. בטוחני שתסכימו שהאיש מתאים לעמוד בראש ממלכתנו. והוא מסיים ברמיזה עבה. הדברים היו כמובן כסות עיניים. כולם הבינו למה כדאי להם להסכים לבחירה האובייקטיבית. כבר קודם לישיבה הכל סוכם, פרטי ההסכם עם שאר 6 השרים האחרים. והתגמול של כל שר שיצביע על בחירת המועמד, כמו בבחירות בישראל. הדיונים נמשכו ימים מספר. אחשוורוש המשיך לפזר כספים ביד נדיבה, ריפד את כולם בעלי השפעה. ולא פלא איפה, כי מיום ליום נוספו אין ספור אישים רמי מעלה שדרשו למנות את אחשוורוש לתפקיד הנחשף. כמו היום השמאלנים שאומרים ברגותי. לא ברגותי, הרגותי. כדרכו, השוחד עשה את שלו, ובסוף הדיונים המחריטים המליצו השרים פה אחד על אחשוורוש כמועמד הטוב ביותר. ההמלצה החמה עוברה לשרים הבכירים שקראו להם יכולני ובר קוריאני, 2 הפרטמים שהם הראו שרי העל, ראשי הצבא, יועצי המלך, בעלי הסמכות העליונה לאשר את מינוי המלך. אז זה הם קובעים בסוף, נותנים את החותמת. יכולני ובר קוריאני. האסטרטגיה של השלמונים הוכיחה את עצמה גם כאן.
אחשוורוש אושר להתעטר בכתר מלך פרס ומדי, אשר העיר בירתה בבל, כאשר יסד המלך דריווש הראשון. המגילה אומרת, מסכת מגילה י"א, אומרת המולך מהודו, אמר רב המולך שמלך מעצמו, אמרי לה לשבח ואמרי לה לגנאי, אמרי לה לשבח, דלא אבא אינש דחשיב למלכה כבתה. זאת אומרת, לא היה בן אדם שהיה ראוי למלוכה כמוהו. ואמרי לה לגנאי, יש דורשים את זה לגנאי המולך, שהוא לא היה ראוי למלכות, רק ממון מרובה שהוא נתן שוחד, העמיד אותו. זה המולך. המולך מהודו ועד כוש, הש"ס אומר שמלך מעצמו. איי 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 איי. יש פה פלפולים, לא ניכנס. טוב, טקס ההכתרה. היום המיוחל הגיע. רבבות אנשים לבושים בגדי חג גדשו את רחובות בבל. החצוצרות נתנו קולן. התזמורת המלכותית מלווה בטובי אחוזי הנבל פצחה בנגינה חגיגית. המלך עומד לצאת מבית התפלה. פרגוד המשי הססגוני רקום חוטי זהב, הוסט לכל נגינת כינורות, חושף את פתחו של אולם מפואר, משעריו החטובים, ידי אומן, יצא בשעתה קלה סוס אביר, צח כעין השלג, מקושט, שרשראות זהב משובצות, יהלומי חן המפזזים מול קרני השמש, המשתברות בהן לאלפי ניצוצי אור מרהיבי עין. מארבע צדדים משתפכות בהוד עורות חיות בר מגוונות, משתלבות זו בזו, יוצרות מעין גלימה מלכותית מפוארת. על גבו הותקן מושב הפריון הדור, מרהיב עין, מעוטר פנינים ואבנים יקרות, משולבות אחת אל רעותה. היה זה הסוס המלכותי. איך קראו לסוס, אתם זוכרים? שיפר גז. למה קראו לו שיפר גז? הוא היה משופר ונותן גז. והוא התנסה בגאון מול הקהל הרב, זוקף ראשו החנני, עטור כתר זהב משובץ אבנים יקרות. משני צידי הסוס פסעו בסך שני שרים בכירים, הנמנים בין שבעת גדולי המלכות, מחזיקים מזה ומזה באפסר שיפר גז. בהגיעה מול המלך קרעו ברך ונעמדו במרחק מה. צלצול פעמונים רך השמיע קול איתות. שני שרים נוספים יצאו מקיטון מהודר, בידיהם סולם זהב בעל 7 שליבות, מנצנץ ביהלומים. בתוך השתחוויה עמוקה הצטדדו לצד הסוס, כשהסולם המוחזק ביניהם מוכן לקבל את הוד מלכותו. המלך כולו אומר הוד והדר, התנסה למרומי הסוס המלכותי, זקוף גב השקיף בגאווה גויית על הציבור העצום המריע לו ממושכות. ממש צפון קוריאה. לכל תרועת חצוצרות קרבו שני שרים אחרים שהתייצבו משני צידי הסוס הגבוה בתנועות דרמטיות, ולכל צלצולי פעמונים נטל כל אחד מהם אחת מכפות רגלי המלך והניח אותה על כתפו, בעוד זרועו הארוכה
תומכת ביד המלך. שאר השרים הבכירים התמקמו לפני הסוס בשורות מדויקות, הרחק לפניהם התייצב איש לבוש מדי שרד מפוארים, עטורי אותות הצטיינות, מאחריו 1,000 חיילים חסונים, כמו המצעדים באיראן. עם מתן האות הניף ביד נטויה חרב זהב גדולה, והחל לפסוע קדימה, מכתיב את קצב ההליכה לכל הפמליה המהלכת אחריו צעד אחר צעד לכל תרועת החצוצרות. לפתע הושלך הס, כל החצוצרות נדם, רבבות המלווים סחרו פיהם, דממה מלכותית שלטה בכיפה. איש השרד המוביל נשא את קולו ברמה, יחי אדוננו המלך אחשוורוש ירום הודו. ששת השרים האחרים הרימו קולם בעוז תעצומות בעניית אמן, ואחריהם פצחו רבבות פיות בקול אדיר אמן. שני פרשים הדורים במדי זהב קרבו, המשנה למלך ושר הצבא. מצקלונם המרהיב שלפו אלפי גבעולי פז, עטויי עלים ופרחי חן אומנותיים, כולם זהב פרוויים טהור, והשליכו אותם אל הקהל הרב, מתנת המלך ביום הכתרתו. הפמליה נעה קדימה כברת דרך נוספת ושוב נעמדה על מקומה, שכל הטקס חוזר על עצמו חלילה 7 פעמים, כמו שהתימנים מקיפים את המת 7 פעמים לפני שקוברים אותו. או כמו שנפלו חומות יריחו אחרי 7 הקפות. בהגיעה מרחבת הארמון נעצר שיפר גז. 7 השרים נעמדו לצידו בשורה רוחבית, מתכופפים זה מעבר לזה בגבהים שונים, ויוצרים גרם מדרגות אנושי למלך הרכוב על הסוס הענק. לעלות הוא עלה על סולם מזהב, לרדת על הגב של השרים. המלך נעמד זקוף על בימת זהב גבוהה מעוטרת יהלומים, רפודה בגדי אתון משובצים, ידו הימנית תורמה בשבועה להיות מגן לאזרחי ממלכתו ולוחם מלחמותיהם, כמו טקס ההשבעה בכנסת. לכל תרועת חצוצרות נפתחו בבת אחת אשנבי צריחי הארמון הרבים, ומתוכם מונף אל על דגל הממלכה שהוצב על ראשי המגדלים. מעל הדגלים המרהיבים הזדקר ברמה נס המלך, עשוי זהב מופז, מוטבע בסמלו האישי ואות חותמו. לשם האות נוסף מן המחצצרים נעמדו מלכי מדינות האימפריה, נושאים קולם בברכה ותפילה להצלחת המלך החדש. איש לא הבחין בהודי הזקן. הוא עמד שם בעיניים מלאות קנאה, בצרות עין, ממלמל בחמדנות, יום יבוא ואני אטול מההדיוט הזה את סוס הכתרה ובגדי המלכות. המן הרשע, ידעתם שהוא היה הודי? איי איי איי. בתרגום שני ובפירוש המיוחס לרבי דוד הנגיד נכד הרמב"ם, מובא שהמן היה מארץ הודו.
אתם יודעים בן כמה הוא היה אז? בן 90. לפי המבואר במדרש, שהמן היה לוחם בצבאו של נבוכדנצר, שכבשו את ירושלים למעלה מ-70 שנה קודם מעשה אחשוורוש. אם כן, היה אז לפחות בן 90 שנה. אז ההודי הזקן הזה עמד בצד, בקנאה ובצרות עין, במלמל יום יבוא, ואני אטול מהאידיוט הזה את סוס ההכתרה וגדי המלכות. לכן הוא אמר לו, מה יעשה לאיש אשר המלך? אז הוא אמר, יינתן סוס וכו' וכו', בבגדי מלכות. כל התוכנית שלו שהייתה מאז. משם המשיכה הפמליה המלכותית את דרכה רגלית, המלך בתווך, סביביו השרים הנכבדים, מוקפים במעגל רחב של כל מלכי האימפריה. לרגלי שערי הענק המוזהבים, מחוטבי ציצים ופרחים, מעשה אומן, פצחה תזמורת בניגון מרטיט, דגלי הממלכה ומעליהם נס המלך הורמו אל על, בעוד השער העצום המדהים ביופיו נפתח לרווחה, כמזמין את ההמון החוגג להיכנס לרחבת חצר הארמון. הבאים עצרו את נשימתם, הפאר, היופי והעושר האגדי השתקפו מכל פינה. זה בערך הארמון למי שרואה. בערך. בעודם מנסים לעכל את אשר רואות עיניהם, פצחה תזמורת בניגון מרטט, פרגוד הזהב החופה את שער הארמון הוסט לאיתו, ולעיני הצופים נחשף הכיסא המלכותי, עליו ישבו בעבר מלכי העולם, בלשצר ודריווש. הכיסא המרשים הניצב בגאון, נוכח פניהם סחט קריאות התפעלות מכל הקהל. המלך פסע מעדנות, מלווה במשנה למלך ושר הצבא תומכים בו מימין ומשמאל. מלכי המדינות ניגשו לפי סדר חשיבותם, ובקריעת ברך נכנעת נשקו את רגליו, בעודם מזדחלים לאחוריהם, ליחכו את הקרקע עליה פסע המלך. ממש כמו שביידן משתחווה לחמינאי בבריטניה, בקנדה, בגרמניה, כולם משתחווים לאיראן, אף אחד לא מתעסק איתם. יש שם חמינאי, אחשוורוש. עם מתן אות המחצצרים, פסע המשנה למלך קדימה, ידיו אחזות כתר מלכות, זהב מזוקק, עטור ביהלומים משובצים מעשה אומן, לכל נגינת הכנרים שפצחו בניגון ענוג, הולחן במיוחד לרגל המאורע, וקרב בשפיפה נכנעת והניח על ראש המלך. ובחרדת מלכות הזדקף וקרא בקול, יחי אדוננו המלך יבור לשלום, לברכה ולגדולה על כל מלכי הארץ. פרץ של אמן רם קלח מפי הנוכחים. המחצצרים פצחו בכל תרועה. שר הצבא הפציע קדימה בצעדי און, משתחווה אפיים ארצה, מצטדד לימין המלך, שלף את חרבו מן הנדן, ובתנועה אבירית זקף אותה ניצבת לצד גופו, כמבטיח את שלום המלך. אחשוורוש, מדושן העונג, הזמין את הנוכחים לסעודה דשנה, לא לפני שהוא מאשר חנינה
לכל האסורים, ומבטיח הטבות מפליגות לאזרחי המדינה. לא קל היה למלך הטרי. צרות מדיניות החלו מיד. באשמתו הייתה זאת. מפני רשעותו הוא נענש בכך. כי כבר בראשית מלכותו נכנע לדרישות אשתו המרשעת, שטבעה בתוקף לבטל את רישיונו של קורש לבנות את בית המקדש. העונש השממי לא איחר להגיע. השליט שקיבל ידיו כעל מגש זהב את השלטון על העולם כולו, נאלץ לראות במו עיניו שמדינות רבות מתמרדות ופורקות מעליהם עול מלכותו. הבריות לעגו לו, טענו שהוא מלך טיפש שאין כמותו, והוא לא ראוי לנהל את האימפריה. מתוך 254 מדינות האימפריה הגדולה שהוריש לו קורש, נותרו לו רק 7 מדינות נאמנות. לאחר שקיבל עונשו, הכינו בשמיים את התשתית להמלכת אסתר, כצאצא של שרה אמנו, ומן הראוי שהיא תמלוך על 127 מדינות. אחשוורוש החל בגיוס צבא, וברר גדודי חיילים גיבורים מ7 המדינות הנאמנות, הבטיח להם הטבות מפליגות, ופתח במלחמה נגד אויביו. בהתחלה תקף את הארצות הקשות לכיבוש, שעל ידי הכנעתם ייפול המורל בקרב המדינות החלשות ביותר. האסטרטגיה שנקט הוכיחה את עצמה. צבאו התמקד בהשתלטות על חיילי האויב המוצבים בגבולות, בהתעלמות גמורה מהכוחות שבפנים המדינה. תוך הידוק הפיקוח על הגבולות חיכה בסבלנות עד שנכנעו מעצמם נוכח המצור שהוטל עליהם, ומעליהם הניחו את נשקם. מה שלא ידע צה"ל ואינו מסוגל, בלי לסכן את החיילים, לאגוף את עזה ולא להכניס לעלות ציוד ולא מזון ולא הומניטרי ולא בטיח. עיר של רוצחים, נאצים. אבל הישראלים פוחדים מאומות העולם. שכחו כי עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. יש את האלוקים שהוא מנהל את המלחמות. הנה, אחשוורוש הטמבל ידע לעשות זאת. אגף אותם, והם נכנעו לבד. וכך הוכנסו עוד 13 מדינות תחת שלטונו. עכשיו הוא ברר מתוך 20 המדינות צבא גיבורים ענק, והחל לכבוש את שאר הארצות אחת אחת. כאוס היה בעולם. אזרחי מדינות נאלצו לנטוש תוכניות ומאוויים. מצוקת המלחמות רוששה אוכלוסיות רבות, וכך הצליח אחשוורוש להכניס עוד 100 מדינות תחתיו. המלחמה הקשה ננטשה מול מלכי יוון. הם שלטו בארצם ובאיים הרבים הסמוכים להם ביד חזקה. בעזרת ציוניות חזק ומשוכלל, פטרלו ברחבי הים האגאי, ובמסגרת פריסת רשת הגנה ל40 האיים המצויים שם, נטרלו כל כוח עוין שהתקרב. אבל דבר תמוה התרחש, מנוגד לתחזיות אנשי הצבא.
בעוד שחיל היבשה של אחשוורוש היה חזק, הוא נחל מפלה גמורה כשניסה להשתלט על ערי יוון. אבל דווקא במערכה הימית, שכוחותיו נחותים, בעליונות בולטת של ציי יוון, המצוידים באוניות תרשיש המפורסמות בחוזקן, הצליח לכבוש 27 איים אסטרטגיים השולטים על נתיבי השיט ברחבי הים האגאי, כמו החות'ים. בסיכומן של המלחמות רשם לעצמו המלך השאפתן הישג אדיר, שליטה מוחלטת ביד ברזל, 100 מדינות ביבשה, 27 איים בים. החל מהודו הגובלת בכוש שבמזרח העולם, ועד ארץ כוש במערב הדרומי, 7 מדינות יותר משלטונו של אביו, דריווש הראשון. כתוצאה מהשתלטותו על אוצרות מלכי מדינות העולם, התרבה הונו מאוד, והוא נמנה בין המיוחדים בעשירי תבל. וכפי שאמרו חכמים, מי שיש לו מנה רוצה 200, כך תאבונו של אחשוורוש לא ידע שובעה, חמדתו לממון גברה יותר ויותר, מיסים וארנוניות הוטלו על האזרחים כדבר שבשגרה, אפילו העשירים הגדולים התרוששו מדרישותיו המופרזות. זה גרם התמרמרות ואי שקט בממלכה, ודי להזכיר את שמו אחשוורוש, להוריד את מפלסי השמחה. בכל השומע את שמו חש בראשו. טוב, המלך רצה להתבלט, לקנות לעצמו שם כאחד המלכים הנודעים. והדרך לכך עברה דרך כיסא שלמה. הוא שמע על הכיסא שמימי שנעשה בחוכמה כה נשגבה. וזה הגיע לקצווי תבל והצית כמיהה של מלכי העולם. כולם נחשפו לשבת על הכיסא של שלמה המלך. אבל ידוע לכל, מי שלא נבחר ממרומים לשבת על הכיסא לא יכול היה לשבת עליו. ולכן הם התאוו לשבת עליו, כי בזה הם יקבלו גושפנקה שמימית. הראשון שנטל אותו היה שישק מלך מצרים, אחריו סנחריב, אחריו חזקיה, אחריו פרעה נכו ונבוכדנצר. כל אלה הכיסא היה ברשותם. משם נפל הכיסא שלל בידי דריווש הזקן כשהכניע את הכסדים. הוא היה חכם מספיק להבין שאם ינסה לטפס בגרם המדרגות הוא ינזק. לפיכך הרחיק אותו מאצלו והציבו במדינת עילם. כעת הגיע תורו של אחשוורוש, ולא היו אשליות. לו יכולתי לשבת על כיסא זה, הייתי שולט אפילו על המזלות, והיו מכירים אותי כמלך העולם, ואיש לא יוכל לעמוד נגדי. יועציו הניעו אותו מצעד פזיז זה. ידוע לך כי אביך דריווש לקח את הכיסא מבבל והציב אותו בעילם בירת מדי, כיוון שלא העז לשבת עליו. למה? הוא זכר מה שקרה לפרעה נכו מלך מצרים ולנבוכדנצר מלך בבל. בשעה שהציבו רגל על הכיסא נחבטו ממהלומה עזה ממנה סבלו כל ימיהם. לא כדאי לך שהאריה ירסק לך את הירך. אחשוורוש ערער בדברים,
אבל ההשתוקקות לכבוד לא פגה. אוקיי, מקבל אני את דבריכם, איני רוצה להיות נכה, אז תבנו לי כיסא אחר, דומה בכל הפרטים לכיסא של שלמה. תמצאו את האומנים והמהנדסים הטובים בעולם. כל מדינות תבל נסרקו. ההמלצות נפלו על אומני צור באלכסנדריה. בעלי שם עולמי הובאו לעיר שושן, ושם נמצאת תשלובת אומנות טובה ביותר בעולם. עץ, מתכות, גלגלי שיניים, ריפוד, יופי אומנותי, הכל. חרושת העשייה הגדולה החלה, עשרות מהנדסים, אדריכלים, רבי אומנים גויסו להשלים משימה כבירה. עבודת נמלים, יזע, תכנון, תחכום, אין ספור סקיצות, דוגמאות. ככל שנקפו הימים וברירה יותר ויותר, עומק חוכמת שלמה. כל הניסיונות לא צלחו. חוכמת שלמה עלתה על כולם. אי אפשר לחכות את הכיסא שכל פרטיו מכילים משמעויות שמימיות. זה כמו הפירמידות. הסינים ניסו לעשות. העתק של הפירמידות לא הצליח. היהודים בנו את הפירמידות. והסינים המומחים להעתיק כל דבר לא הצליחו. משלחת השרים התייצבה לפני אחשוורוש. אדוני המלך, עשינו את כל המאמצים לעלות רצונך, ניסיונות רבים ערכנו, בסיומם נאלצים אנחנו לקבוע כי הדבר בלתי אפשרי, לא ניתן לשכפל כיסא זה או דומה לו. אוי אוי אוי. אתם יודעים מה? כיסא קצת קטן יותר, משוכלל פחות, יספק אותי. הוא לא מבין שנעליים גדולות ונעליים קטנות זה אותו דבר, זה אותו דבר. רק הגודל משתנה, אבל זה אותו דבר, אותה בעיה. אם אתה לא יודע לעשות את זה, אתה לא יודע לעשות את זה. השרים קדו לפניו ביראת כבוד ואמרו לו, גם זאת ניסינו. כיסא שלמה נעשה באופן שמימי, לא ניתן לעשות דבר המתקרב לסגנונו. אבל אחשוורוש מקמת את מצחו, לא מוכן לוותר על התוכנית. אז תכינו לי כיסא מלכותי מפואר ואדיר שאין כמוהו לשום מלך בעולם. נו, את זה אנחנו כן יכולים לעשות, מבטיחים אנחנו כי הוד מלכותו יהיה מרוצה. אתם יודעים, כשהלכתי לבחור את ההיכל לבית הכנסת, אז הנגר אמר לי שהזמינו אצלו כמה רבנים כיסא. אבל הם יתנו אותו תנאי שמה שהוא עושה להם לא יעשה לאף אחד אחר, ומה שהוא עושה להם שאין לאף אחד אחר. ממש כמו אחשוורוש. אחשוורוש אמר אין הגבלה כספית. אוצרותיי פתוחים, זהב, יהלומים, מרגליות, מה שתרצו, רק תפארו אותו ככל הנדרש. שושן, נעשתה מרקחה. אי אפשר להחזב את המלך פעם שנייה. מיטב המוחות, הנדסו את הכיסא, אדריכלים, ידועי שם, עיצבו חיטובים, גרם המדרגות, המעלה אליו, יא בביי, אומני יופי, סגננו, ציפויי זהב, כתיפה, שיבוץ יהלומים, להרהיב כל עין רואה. עבור שנתיים הסתיימה בניית הכיסא האדיר. משלחת רבי האומנים התייצבה בבבל הבירה. הוד רוממותו, עשינו ככל שציוויתנו, בנינו למענך כיסא מלכות שלא היה כמוהו מעולם. זה הכיסא יפיץ את שמעך בכל תבל לשם ולתפארת. אתם זוכרים את ההוא שאמר, רק הכיסא גדול ממך. אחשוורוש חיכך ידיו בהנאה גלויה, הביאו את הכיסא אליי לבבל הבירה. ואז התברר דבר שלא לקחו בחשבון. הכיסא ענק וכבד מדי מכדי שיוכלו לטלטלו.
המשלחת התייצבה שוב לפניו, המלך ירום הודו. השקענו בכיסא הזה המון זהב יהלומים, חיזוקי מתכת ועץ מלא, אבל הכיסא כל כך כבד, אין אפשרות לשנע אותו למרחק גדול. הבהמות החזקות ביותר יקרסו מכובד משקלו, וכל עגלה תתפרק. השומעים קפאו על עומדם. הדימוי לכיסא שלמה לא צלח אפילו מבחינת המשקל. את הכיסא של שלמה אפשר היה לשנע, את שלהם אי אפשר לשנע. נו, האם יוותר המלך על התוכנית הרהבתנית ויסתפק בכיסא מלכותי רגיל כשל שאר המלכים שלפניו? התגובות של המלך ההפכפך היו בלתי צפויות כמו תמיד. תגידו לי את האמת, האם הכיסא כמו שתיארתם יפה כל כך? האם אני אוכל להתגאות בו בפני כל מלכי העולם? כן, אדוננו המלך, גאוותך תוכל להרקיע שחקים כשתשב על הכיסא הזה. הוציאו לו את הציורים של הכיסא, פרי מחולם של טובי הציירים. המלך התבונן בציורים בהנאה גלויה. אם כך נראה כיסא במציאות, עמדתם במשימה בכבוד. חברי המשלחת נשמו לרווחה, טרטר אותם שנים. מבטיחים להוד רוממותו, כי יופיו של הכיסא עולה עשרות מונים על המתואר בציורים, מדהים ונשגב, שאי אפשר לבטא זאת במכחול. המלך ספק את כפיו בחדווה, הנוכחים הביטו זה בזה במבוכה, ולא מבינים מה הוא עולץ כל כך אם הכיסא לא זמין להביא אותו אליו. ואז המלך הוציא משפט דרמטי: מאחר והכיסא אינו יכול להגיע אליי, אני אגיע אל הכיסא. הוא העתיק את עיר הבירה לכיסא. לא בבל, שושן. זה באמת רואים שהכיסא יותר חשוב מעיר בירה, יותר חשוב מהמלך, יותר חשוב מהכל. למה עושים לחברי הכנסת מעור צבי? מסכן הצבי. לקחו את הצבי, הרגו אותו בשביל שהחבר כנסת יישב עליו. איי איי איי. רק כעבור שנים וברירה הסיבה שסיבבה השגחה העליונה החלטה תמוהה זו. והמשפט הבודד הזה שהוא אמר, אם הכיסא לא יבוא אליי, אני אבוא אל הכיסא, המשפט הזה חרץ את פני ההיסטוריה. השרים קלטו את הרמז, מאות צווי גיוס נשלחו לבנאים, נגרים, מדריכי לבניין שם בתוך מדינת עילם. שם בונים עכשיו את קריית הממלכה. ארמון המלך ייבנה מסביב לכיסא, וסביב הארמון ייבנו מגורי השרים. מתחם ממלוכה שיוקם פאתי העיר שושן יקרא שושן הבירה. באין הגבלה ממונית השקיעו בקריית הממלכה כל המיטובים הנמצאים בעולם בפאר והדר מופרז. להגנת הארמון הקיפו את המתחם בתעלת מים עמוקה ורחבה. אי אפשר להיכנס לקריה ולצאת ממנה, אלא רק בספינת מעבורת בלבד. מי שקיבל אישור כניסה והגיע מהרחוב הראשי נתקל בשער כניסה עצום. מאחוריו השתרעה רחבה ענקית מדהימה ביופייה. המתחם הענק הזה נקרא שער המלך. בתוך המתחם נבנו לשכות פאר עבור השרים, יועצים ואנשי המשפט. פנימה יותר השתרעה גינה גדולה נטועה עצי פרי נדירים, מפיצי בשמים ערבים, מעוצבות כסככות מושלמות המצלות תחתיהן. צורפים בעלי שם אומני שיבוץ חיפו את גזעי העצים, יהלומים ואבני חן, כמו שאתם רואים היום שמקיפים עצים בכל מיני מנורות, שם חיפו אותם ביהלומים ואבני חן, בפסיפס מרהיב עין, עד מחצית האילן.
הגינה תוכננה על ידי טובי המהנדסים, מרווחת דיה להכיל אלפי איש, שיסבו בהרווחה סביב שולחנות ערוכים, קורסאות רחבות ותפאורה כיד המלך. מי שבא מהגינה נכנס תוך חצר ענקית מרוצפת אבני שיש יקרות. בסוף החצר שנקרא החצר החיצונה נבנה שער הפתוח אל ביתן גדול, שם היו צלמי עבודה זרה. מצידו השני של הביתן נפתח שער אל חצר אחרת כפולה ביופייה, היא נקראה החצר הפנימית. בקצה חצר זו התנסה ארמון המלוכה, בחזיתו לובי מפואר להינפשות המלך, נוכח מרחבי החצר היפהפיים, משולבי צמחי בושם מדיפי ניחוחות ארומה ייחודיות. למרבה הפלא הפכה שושן לבירה, והסתיימה הרבה יותר מהר מבניית הכיסא. מה הנס שהיה בתוך ההסתרה? החדשות המרעישות זעזעו את הסיפין. הבריות לא חדלו לדבר על כך. תקדים לא נעשה בכל תבל כולה. מעולם לא קבע מלך את עיר בירתו לפי רהיטים. רק לימים התבררה כוונת ההשגחה העליונה. לעת עתה לא קישר זאת איש, שכל זה נעשה בשביל מרדכי היהודי. כי מרדכי היהודי עקר את דירתו מבבל, והיה שוכן בקצה העיר שושן, בדיוק בשטח עליו נבנתה קריית הממלכה הנקראת שושן הבירה. בגללו סיבבה ההשגחה העליונה את כל המהלך התמוה, לגרור את המלך אחשוורוש בכבודו ועצמו מבבל, לבוא לדור בעיר שמתגורר בה הצדיק, ועל ידו תסתבב ההצלה המופלאה של כלל ישראל, ובכך החל הנס שהיה בתוך ההסתרה. ואפילו בהסתורם שבתוך ההסתורם, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתורם שבתוך ההסתורם, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. איי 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 איי, גם מאחורי הדברים אומרים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקוש עוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. אז כל מה שאתם שומעים, ביידן, ביבי, בום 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 ברגר, הכל חרט ברית. מעניין, כולם מתחילים בבית, ביבי, ביידן, בלינקן, איי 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 איי. רק לפיד לא בבית. בכל אופן, צריך להבין, ההשגחה האלוקית מסדר את הכל בדרך שאתה לא חולם. אנשים עובדים, עמלים, כיסא, פה, בשביל הגאווה הסרוחה של הבן אדם הזה, והכל הקדוש עושה בשביל לטרטר אותו ולהעביר אותו, ושיבוא אצל הצדיק, שהצדיק לא יצטרך ללכת משושן לבבל כל פעם לראות מה קרה לאסתר. מה אתם השתגעתם? שהוא יצטרך ללכת? זה, תביא את המלך פה והוא יעמוד בשער המלך תמיד לידו, מה לא צריך לטרוח? מה זה, צדיק צריך לטרוח? מה פתאום? איי איי איי, זה רק ההתחלה רבותיי. עכשיו בשלב הבא זה המשתה הענק, עוד
תוכניות שהיו לו, והם בדיוק הפוך, והכל מתוכנן, בהשגחה אלוקית. מדהים. מגילת אסתר. המגילה שמגלה את מה שהיה בהסתר. הרי אני מכוון קיים.